היית במסעדה פנצי שמנצי לאחרונה? איזה תאיזור. יש שם אחד שאני אוהב להתעלל בו בפעם בנצח שאני הולך למסעדה פנצי. יש עוד בעלי תפקידים ככל שזה נהיה יותר שמנצי. אתם מכירים את הבעלי תפקידים? יש אחד שאחראי על היעלות. איזה תפלץ. איזה אכזבה הורית. אדם ששינן 12 תוויות, אין לו שום כישורים, יש לו רק דופק ותעודת זהות כחולה, אולי. ואתה אומר לו, גש, גש, אני לא אוהב יין. אני פשוט לא מבין, תלם, הוא כזה יוצא מהמחשכים של המטבח כזה, יאי, סמלון! תרצו לשמור על ידנו! אתה כזה, כן, כן, ספר לנו על ידנו! בוודאי, אדומים הלבנים! אדומים! אתם יודעים שעכשיו שיש לי דעה, אין לי דעה, אני לא אביין. בוודאי, יש לנו את הקמה לפרנק! ומפילה מהאור, אני אומר, סתם, יא פאקינג קלום, תביא לי מה עם מה? הוא גאה, אוהב, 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 או